אנחנו ערבים, ואתם יודעים מה זה ערבים. אי אפשר להיכנס לבית של ערבי או לחנות של ערבי בלי שימזוג לך כוס קפה. אז בבקשה, תתכבדו. בזמן שיוקר המחיה חוגג, רשת שיווק נוספת רוצה לפרוץ לשוק. בתוכנית, פתיחת סניפים בערי המרכז בהשקעה של כ-100 מיליון שקלים. הפעם מדובר ברשת המרכולים מהמגזר הערבי, קינג סטור. כיום יש לנו 22 סניפים. בחודשים הקרובים אנחנו אמורים לפתוח עוד 4 סניפים שחלקם יהיו בתל אביב רבתי. קינג סטור, שחברת הפניקס שותפה בה ב-20%, תיכנס בתחילה לאזור תל אביב רבתי, אחר כך תפתח סניף ברמלה ובהמשך בכפר סבא ובנתניה. בסוף 2024 אנחנו נהיה עם 35 סניפים. לא מעט לקוחות יהודים מגיעים מנתניה עד החנות שלי בקלנסווה. שואל אותם, למה אתם מגיעים אליי? למה? אז הם חוזרים ומדגישים את המיוחדות שלנו, את הבידול שלנו. יש לכם מוצרים שאנחנו לא מוצאים אותם אצל אחרים. מאיפה אתה? מבני ברק. מבני ברק באת לכפר קסם ראש העין? כן. למה? כי יש פה מחירים טובים, זולים. פה יש דברים שאין אותם כמו אצלנו, מתוך המגדר. אתה לא חושש שאין כשרות אולי? לא, אני בודק לפני זה, אבל יש. גם פה עדיין אין בשורה של שבירת השוק במחירי תחתית, אבל קינג סטורד מציעה במה לספקים קטנים מהמגזר הערבי, ונותנת מגוון נרחב של תחליפים שחסרים היום בשוק. במקום לנסוע לנצרת כדי לרכוש לבנה וטחינה משכם, אפשר יהיה לעשות זאת הרבה יותר קרוב. אנחנו מביאים את הלבנה הזו של המסעדות, מביאים אותה לכל בית. פה יש לנו איזה 16 מחלבות ערביות, כן, שעובדות ביישובים במגזר. הלבנה הזו היא לבנה יותר אותנטית. וזה קשר? כן. איראן. כן. אז זה מאוד טעים ובריא. וכל הגבינות האלה שאין אותם הרבה בסופרים רגילים שלנו בישראל. יש לי מותגים שגם קשירים. קשר. ובמחירים מתחרים. מאיפה זה? זה משכם. מה זה? וואו. נראה לי גם טורקיה. אז הרשת שרוצה לחדור אל המגזר היהודי לא מנצחת במחירים את רמי לוי, אך מחיריה אינם גבוהים בהרבה. נייר הטואלט של המותג הפרטי של קינג סטור יקר בשקל מהמותג הפרטי של רמי לוי, שמן זית זיתה יקר גם הוא בשקל אחד, לבנה של גד זולה יותר בשקל ו-20 אגורות, ולבנה ממחלבת עדי יקרה יותר בשקל מהמותג הפרטי של רמי לוי. השוק המקומי לא מצליח להתמודד מול המגיפה הזו של עליית המחירים, בשל העובדה שהספקים הגדולים חולשים על יותר מ-50% מהמדפים ברשתות האחרות. אנחנו קיבלנו החלטה להתנהל אחרת. בתקופה האחרונה מרקם היחסים בין יהודים לערבים שברירי. הוכן נשאלת השאלה אם ברשת לא חוששים שאירועים ביטחוניים ישפיעו על המחירות במגזר היהודי. ימשיכו לקרוא לא מעט מקרים ביטחוניים כאלה. עד היום הרשת לא סבלה מהמקרים האלה. לקוחות ידעו להמשיך להגיע. היו ירידות של כמה ימים, אבל אחרי זה הלקוחות חוזרים ובוקדים את החנויות שלנו. בזמן שהציבור הישראלי מחכה לרשתות מחול שיעשו את השינוי ויביאו תחרות ומגוון של מוצרים, מתברר שכבר קיימת רשת שמנסה לעשות זאת כבר שנים רבות במגזר הערבי.